שבת שלום, שבת שלום. כפי שאתם רואים, יש לנו כאן היום מסיבת הפתעה קטנה, מסיבת יום הולדת, והיינו רוצים לשתף אתכם בחגיגה הזאת. הנה היא, קלת השמחה, בואו נוציא, בואו נקרא כולנו. ראש הממשלה שמיר, מצבנו כיום מאפשר לנו זמן למסע ומתן ולמיקוח. גבירותיי ורבותיי, הכותרת הזאת היום בת ארבע. ובא ביום חול. ולפני שנעבור לחדשות ברחבה, יש לי הודעה קצרה. כל מי שראה את התמונה של מלך זולו עם דוד לוי השבוע בעיתון, והוא עדיין במתח מי ניצח בלהוריד, ביררתי במשרד החוץ, דוד לוי הוריד אותו בסוף. הצלחנו להסיר זעם וחס ולסלק אפשרות כי נואשם בחוסר כנות ובאי דבקות בתהליך השלום, מאחר והחלה להצטייר תמונה לא מלבבת מבחינתה של ישראל, כך אמר שר החוץ דוד לוי. תהרגו אותי, אני לא מבין למה אומרים שהוא לא יודע אנגלית. מה זה לא אנגלית זה? אז מה זה? השר מרידור אומר, לא גיליתי סימנים לגמישות אצל נשיא סוריה. זה המזל שלנו שרק אנחנו גמישים. אתם יודעים מה היה יכול לקרות פה אם אסד היה גם הוא אותו גמיש? פה הוא ובו הוא. תראו, כי הרי מה אומר ראש הממשלה שלנו? הוא הרי באמת גמיש. הוא אומר, אני לעולם לא אוכל לוותר על שטחים, אבל יש להניח שיורשי יוכל להסכים לוויתורים טריטוריאליים. עכשיו תארו לכם שאסד היה גם הוא אותו גמיש. והיה אומר, אני לעולם לא אוכל לוותר, אבל יש להניח שיורשי יוכל להסכים לוויתורים טריטוריאליים. אז בעוד כמה שנים, היורש של שמיר יגיד לסורים, קחו אתם את רמת הגולן. אז היורש של אסד יגיד, לא, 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 את רמת הגולן, קחו אתם. אז היורש שמיר יגיד, לא, את רמת הגולן, קחו אתם, קחו אתם, קחו אתם. אתם יודעים איזה מלחמה יכולה לפרוץ כזה? זה מזל, זה נס מהשמיים שרק אנחנו גמישים. רבין אומר, המערך גמר עם החרדים, ורץ לספר לחבר'ה. רבין זה, תדעו לכם, בדרך כלל אומר דברי טעם, אבל מה, תמיד הוא אומר שתי מילים מיותרות. הנה, תראו למשל, כאן, במקום המערך גמר עם החרדים, מספיק אם היה אומר, רבין, המערך גמר. ואנחנו כבר היינו מבינים שהמערך גמר עם החרדים, כי הרי ביום שהמערך גמר עם החרדים, המערך גמר. קיבלתי מכתב מאישה שצרפה למכתב שני גיליונות של עיתון הארץ, והיא כותבת, אני מקצר. כותבת ככה, ב-12 ביוני היה כתוב בעיתון הארץ בעמוד הראשון, סוף האינטיפאדה. ה-11 ביוני הוא אולי התאריך שאפשר לציינו כסוף האינטיפאדה. ב-16 ביוני בעמוד השני כתוב, בת 15 דקרה תייר בירושלים. ושאלתי היא שואלת, האם האינטיפאדה נגמרה או לא נגמרה, מלכה גרינבאום. כן, תראי גברת גרינבאום. אבא שלי היה אומר לי שדברים כאלה חשובים מתייעצים עם שני מומחים. אז ככה, מומחה לענייני עיתונות אמר לי שכוונתו של העיתון היא שב-11 ביוני נגמרה האינטיפאדה הישנה, אלא מה? ב-16 התחילה אינטיפאדה חדשה. מומחה לענייני אינטיפאדה אמר לי שבאינטיפאדה זה כמו במלחמה. מפעם לפעם צריך לשנות מקום ככה שזאת אותה אינטיפאדה, אלא שהיא נגמרה בעמוד הראשון והיא עברה לעמוד השני. חודש מינויו של חבר הכנסת גדעון גדות ליושב ראש מפעל הפיס. ואם אתם לא מאמינים, אז הנה כאן לפניכם כ-70 מודעות ברכה של ראשי עיריות, ראשי מועצות מקומיות, ראשי מועצות אזוריות, המברכות את חבר הכנסת גדעון גדות, בתקווה להמשך שיתוף פעולה מוצלח עם מפעל הפיס. זה מה שנקרא שיטת גרד וזכה. שיטה של הסוסים. אתם יודעים, כשסוס רוצה להתגרד, במקום שהוא לא מגיע אליו בעצמו עם הפה שלו, מה הוא עושה? הוא הולך לסוס אחר, והוא מגרד לסוס ההוא במקום שלא מגרד. וכשהסוס ההוא מבין את הרמז, הוא מחזיר לסוס הזה גרוד, וכך נמצאים שניהם מתגרדים זה בזה. ולכן נקראת השיטה הזאת שיטת גרד וזכה. למרות שאפשר היה לקרוא לה גם שיטת לקק וזכה. חבר הכנסת יאיר לוי אומר, התכוונתי לדבר במשטרה. ברגע האחרון החלטתי לשתוק. למה? הם יודעים. כתוב בעיתון שלפני החקירה חבר הכנסת לוי השתתח על קברי צדיקים. להתייעץ איתם. מה שלא כתוב זה, האם הצדיקים ניצלו את זכות השתיקה ומזה הוא הבין שגם הוא צריך לשתוק? או שהצדיקים לא ניצלו את זכות השתיקה. אלא אחרי שהם שמעו אותו מדבר, הם אמרו לו, במשטרה יותר טוב שתשתוק.
כהנא הבן רוצה להתגייס לצהל כדי לנקום דמו של אביו. אז שאלתי אחד שמבין, אז הוא אמר לי, למה לא? תראה, אם בצהל הקימו יחידות של יהודים שמתחפשים לערבים, למה שלא יקימו יחידות של יהודים שמתחפשים ליהודים? מבצע בת שבע, העולה האתיופי בא עם העסק שלו, 14 זונות. שמעתי שהוא מסרב ללכת לקיבוץ, הוא מפחד שהבנות יידרדרו שם. חדש, גבירותיי ורבותיי, זונות עם ביפרים. זונות עם ביפרים. מה יהיה פה, רבותיי? מה יהיה פה? באמת, בגלל ביפרים הפסקתי ללכת לקונצרטים, עכשיו גם לזונות כבר אי אפשר יהיה ללכת פה. מה זה? רק לרדת מכאן. אתם זוכרים שהשר יובל נאמן אמר שנוכל להסתדר בלי שלום עוד 100 שנים? אז למי שסופר, עברו 4 שבועות. אריק שרון אומר, אסיים את תפקידי כשלכל ישראלי יהיה בית. איזה מזל שיש לי בית. אוי, שזה מזל. לא הייתי רוצה להיות זה שמעכב. ולסיום, גבירותיי ורבותיי, לפני שיוצאים לחופשה, אני רוצה לבשר לכם בשורה טובה. אפשר לישון בשקט. אתם יכולים להיות בטוחים שיש לנו ראש ממשלה שעושה הכל רק כדי למנוע מלחמה. הנה עובדה. שמיר יישאר בראש הליכוד כדי למנוע מלחמת יורשים. שבת שלום ולילה טוב. תודה רבה.